כולם, הגעתי מהערוץ של סופיה, והיום אנחנו נכין תה. רגע, התקלחנו. עכשיו הולכת מהליים. כן. התקלחנו, כבר אנחנו כאן מתות מפחד, כי אנחנו לבד בבית. והבית שלי, הוא בית משפחת רפאים, כאילו. לא, תקשיבו, הבית שלי, כל דבר שאנחנו נוגעים בו, משהו זז בבית שלי. כן. טוב, אז היום אנחנו נראה לכם איך אני בסוף יום הולכים עוד די, ואם יהיה מספיק זמן שלא יעתר הסרטון, אנחנו גם נצלם לכם שאנחנו נשבות שם. נכון. תקשיבו, תקשיבו. לתי, אנחנו גם נוכל. כן, כן, בוטנים. פיתוחים הכי טעים שיש. טוב, נראה לכם את זה. זה תערובת פיתוחים, כאן כתוב. טוב, אז נצטרך שתי כוסות. אני וסופיה רצינו להיות רעמות טובות, אז הבאנו שתי כוסות. ושתי טעים. כן, אבל... אוי. יש גם כזה, אבל זה חריף. זה חריף? אני לא מבינה מה הם ממציאים בראש שלהם. ואני גם צונה ג'ינג'ר, כאילו, תראו מה כתוב כאן. רגע, איפה זה? הנה כאן. תה. ירוק, ג'ינג'ר, חריף. כאילו זה לא הגיוני. נכון. מטומטמים. טוב, אז אלה שיצרו את נתחיל. וגם תצטרכו מים חמים וסוכר. אני לא הולכת לסוכר עכשיו, אלו. סוכר רגיל, כאילו. אני לא הולכת לצנצנת המושלמת. טוב, סופיה, תתחיל לחמים. כן. הנה. חיממנו. לראות. זה מחומם. אז ננסים בינתיים את המצלמה פה. אנחנו רצינו לעשות לכם את המצלמה מהסליים, אבל עכשיו כבר סידרנו את הבית, ואנחנו לא רוצים עוד בלגן. כן, רוצים ממש לא רוצים בלגן. למרות שיש פה צבע ושמפו שהוא ג'לי, רק מערבים אותו עם צבע ומים וסליים. תקשיבו, אני לא מבינה, אני ונויה התקלחנו, אנחנו רואות, השמפו שלי ג'לי וסליים. ג'לי וסליים. אנחנו ראינו עליו סליים, ממש. סלייב. אז חשבנו, למה לא לעשות סלייב? ופתאום חשבנו, לא נעשה בלגן, כבר סידרנו. כן. נכון מצחיק? לגמרי. טוב, אז אנחנו נעביר את המצלמה לפה, כי כאן... טיעונים. כוסות, טיעונים. אנחנו נחכה למים חיים ואנחנו כבר נביאים בסוכה. וזה שיתוף פעולה, אני בסופיה. פעם הבאה נעשה סיפורים. טוב, אם נדברת עכשיו עם אמא שלה זה ממש לא נעים. המשכנו, סופיה, המים רותחים את הפעם. מוכן. עכשיו אנחנו עושים את המים החמים. אני כבר מתרגשת להתחמם, כי קר לי, קר לי. יאללה, תביא. נסופיה, בא לי עדיין לעשות סליים, בבקשה. טוב, נו, נעשה. יש. אמא שלי פשוט בדרך, אז... ככה? לא! זה יותר מדי! תגידי, את פה מתי. סטופ. טוב, כאן אני אשפוך קצת לבאר. כמה לשפוך? סטופ. ותביא לי את הכוס. את הכוסות. מה? תביא לי כוס, תביא לי כוס. רגע, אני שמה את הטיעונים. לא, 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 תביא. כוס אחת? כן. וזה את השנייה. רגע. נוסיף מים קרים. אין לו מים קרים עם התה, כאילו. אין. אני איך להביא את השמפו בינתיים, שאני כבר מוכנות. תודה. סליים. אני, בואי, אנחנו הולכות להביא את השמפו, אני מפחדת לבד. בית רפאים, ג'מרתי. טוב, סופיה, בזה הוסף מים קרים. כן. תוסיפו גם בזה. טוב, סופיה, לשים את הטיון במה ששמת מים קרים? כן. טוב, אז אני שמה את הטיון. זה תל נענה, מי שכאילו לא קרם פה. גם לי יש ערוץ ביוטיוב, אז אני אשמח אם תירשמו. תודה.
תנו נוי אתי. כן, בעברית. יש כאלה שבטעות כותבים באנגלית, אז זה טוב תמיד להזכיר, אבל... סתם. טוב, השמפו, כן, זורגתי לכם. נו, כבר מתחיל להיות די ירוק. עכשיו תביא כפית ונערב. כפית בתוך הצמצם. תמיד יש כפית בתוך צמצם. אוקיי. הנה, זה כבר מתחיל להיות הצבע שלו. טוב, אז בואו נתחיל להוסיף כמה כפיות. אני שתיים. אני גם. זה לא יותר טוב משתיים, כאילו. מגיע לך עוד קצת ואז את השלישית. קצת לשלישית, ואם שמת שלוש אז אני גם אשים שלוש. טוב. טווי. קצת נעשה עיסוי. זהו, אתם מוכנים. עכשיו, בזמן שנעשה את הסליים, אתם מתקררים, ואז שנגמור את הסליים, כבר אתם יהיו מפוררים. אני אלך להביא את הלחד. ויש לנו גם גואש. טוב, אנחנו נשתמש בצבע הטורקי, זה הצבע האהוב עליי ועל סופיה. אנחנו כמעט תאומות, אנחנו חברות, לא אחיות, וזה ממש חבל. באמת, זה ממש חבל. אני שונאת שאנחנו לא אחיות. תמיד, אנחנו כל פעם כשאנחנו נפגשות, אנחנו נצחות את זה. יואו, איזה בסה שאנחנו לא אחיות. גמרי. מספיק, לא? כן. טוב. כי מאוד קשה להוציא את הסליים הזה, את השמפו הזה. וואו, וואו, אתם חייבים לראות. זה, נכון? אתם חשבתם את השמפו. גם אנחנו חשבנו בהתחלה כשהתחלה. לא, פתאום זה סליים. טוב, סופיה, תביא מזלג או משהו. וואו, זה קול, נכון? קחי את זה, תערבבי עם זה. מה? אבל התחלנו שיש צבע גורש. נו כן, תעשי ככה ותעשי. וואי, זה מכחול! כן. יופי, אז אני גם אשים מה מכחול כאילו. וואי, זה מכחול! מה זה? טורקיז, אל תערבבי עם ירוק. וואו וואו, יצא לנו סליים. חבל על הזמן. גמרי. עברתי עם ירוק, לא? זה רגיל, סליים. טוב, הנה. וואו, הנה הרגע המומנטי. מה? הנה הרגע המומנטי. מומנטי זה רגע. מה? ממש. וזה סליים. זה סליים. סליים ירוק, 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 ירוק. תוסיפי קצת מלח. אני יודע? כן, מלח הארץ הכי טוב. יש לך מלח הארץ, אני יודעת. כן. מה? קר לי. אני מוסיפה. טוב, אבל תוסיפי קצת. לא, הוספת מלא. מה? זה קצת. זה מלא. הנה, מעולה הסליים שלנו יצא. מלח המלא. מלא הזה. טוב, יש לנו סליים. טוב, יש לנו סליים. ג'לי. זה לא בדיוק סליים כמו שכולם מכירים. סליים ג'לי. לא יודעת, זה לא סליים, לא? זה סליים. לילדה יצא ככה, לילדה. אבל תביא לי מהר ידיים. תביא לי מהר ידיים, יש לך ידיים. אין על סוף, ג'ה. ידפוך מצחיק. למדתי מאח שלי, הוא מצחיק כולה. לא, עבר נראה לי כבר שעה, לא? עוד שעה היא באה.
זה לא סליים. נו, מה את עושה? לכי תביא את השמפו, שמתי אותו במסדרון בסוף. סליחה, עכשיו אמא שלי באה. יואו, חבל שלא נותקתי, זוזי. מספיק, לא? לא, תביא, את גם מערבבת לא טוב. מערבבות מעולה. אני, פשוט כיף לי עם סופיה. ולי כיף עם נויה. אתם יודעים, נויה היא החברה הראשונה שלי. כן, מהגן. הייתי בגן שומרון, אף אחד, כולם שנו אותי. חוץ מהגננת. כן, חוץ מהסייעת, מהגננת. גם אני שנאתי את הגננת, היא שנאה אותי. ואז פתאום אני עוברת גן. נו. אני מתביישת, אף אחד לא שם אליי לב. פתאום, היא באה. גם לא רוצה. אני מושכת את אמא שלי מהגן הזה. אז, ואז, ואז כאילו. מי זה? מי זה? זה של אמא של סופיה, ואת תיגע. תראה את הדבר המושלם שיצרנו. איזה סלם. אני יודעת. הנה אח של סופיה. עזבו אותי. זה איזה סרטוני בולי מוביל, אז תצפו. הוא אוהב השומר הזה. מחר אני אעלה סרטון. בסדר. אולי לא אוהב לא יודעת, זה לא כזה סליים. צריך להרבב. ותביא אמא, אם איך שכחנו להוסיף את המרכיב הזה. די! כי יש לנו גם סימי גועס! מים! לא, אני יודעת את זה כמו דני! את זה ממש! עוד לא Gypsy.